טוב שבאת. עד עכשיו הייתי פולי בוק, אבל בשבילך אני מתפנה. תקשיב לי טוב. על תיאטרון הקאמרי שמעת? אני לא מספרת על זה לאף אחד מהשחקנים שלי, אבל עליך יש לי תחושה. במקרה, התקשרו אליי היום לתיאטרון הקאמרי, התיאטרון הלאומי של ארץ ישראל, בלצן. אתה בא 10 דקות לפני המופע. הם מספרים לך הכל, הלבשה, תפאורה, בגדים, הכל. אתה. תולש, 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 תולש את הכרטיסים, הקהל נכנס, אתה הולך הביתה. אה? once in a lifetime הפרטות אותי. תגיד שלא סידרתי לך.